מה שהיום תלו בכולל, אצלנו נביא את לכם את זה כאן לשתינו. בכולל של הרב גלזר. מודה על פאה, תראה אחי, על פאה. עכשיו, יש לי אמר, עכשיו תראו מה זה קו זכות. הברכים שלי עם אש. באו להוריד את זה, בכולל של הרב גלזר, מה אתה שם דגל ישראל בחמאס? או בסטמר? בסוף מה התברר? זה הקיצה, זה לא באמת פרסומת אמיתית. שימו לב מה כתוב כאן. בואי להפוך תחביב למקצוע. דרך אגב, זה הפרסומות שיש על פירות בדרך כלל, כן? כזה מושקע וזה עושה בי כל הדבר. סמי ולילי משיקים. מותג חדש. מלגה מיוחדת לנשים צדקנויס. בסלון שלנו תצאי מלכה, כוונה עם קוף. מלכה. מלכת האנשים. כהוראת רבותינו וכולי, מדור לדור, עד המלק. בואי להלקוט את בחורי ישראל עם פאה מהממת, בייביליס, גוונים, כל הסוגים וכל המינים, כל האורחים והכל בהכשרים מודרים ללא חשש קדושה וצניעות. זה באמת כפיים, זה באמת כפיים, מגיע לו, מגיע לו, עשה יפה. חבר'ה, עוד לא התחלתי, אני נהניתי מזה, אני נהניתי מזה. עכשיו זה בדיוק, זה פרסומת העתק הדבק, כאילו, לא, אני רק ארוס עכשיו. עם פאה כמו שלנו, תוכלי להלקוט כמה שצריך, וכמו שצריך, את כל האברכים והבחורים עד לזוב דם. תוציא להם את החשק בלימוד, תרסי להם את השלום בית, תכניסי אותם ניסיונות קשים ומרים, תמחקי להם את הטעם בתפילה, תרוקני אותם מיראת שמיים, ובעיקר תדרדרי אותם לאייפונים, וכך תזכי להרוס את הציבור החרדים בפנים. אפילו בשיק הכי צול, ואפילו בשביל לבן של שביל לבן, תצליחי להגיע למטרה הנכספת של מקסימום החטאת הרבים בפאה אחת בלבד. בואי לרכוש עצמך פאה קטלנית. עכשיו סוף סוף לא תתביישי שאת יהודייה. שימו לב, רכשת פאה, קיבלת מתנה, כניסה חופשית לגיהנום, דורי דורות, מבלי יכולת לצאת משם, כמו שכתוב ברמב״ם. ניתן להשיג פאות הבוטיק בכל סניפנו בערי הפאות וכולי. עסקת חבילה, הכל כלול, החטאת הרבים, חילול השם, תאווה, קנאה, שנאה, תחרות, עין הרע, זימה, כבוד, גאווה, תקרובת עבודה זרה, עבודה זרה, עם תקרובת, בלי תקרובת, מוקצה בשבת, יורה עבירה קשים עברה, הרס חינוך הילדים ועוד. מבצע על המבצע לכל החיים, סמי ולילי, הסלון שלנו. איזה יפה הוא עשה, מי שעשה את זה שימח אותי, אומן, אומן, אומן. יש פה דרך אגב, זה גם דרשה על יפה הצניעות וגם על כף זכות, כאילו אנשים חושבים, בואי מי פסם בבעה? רגע, שנייה, שנייה, שאתה עוצר, זה לטובתך, כן, ציון, זה לטובתך, יפה מאוד, אני שומע לי את זה, זה יפה, זה גם טוב לעצור את זה, מניס הרבה כסף. בקיצור, נמשיך הלאה, חברים יקרים. בקיצור, שימו לב, וואי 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 וואי, בקיצור, יואו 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 יואו, איזה צדיק אני, בקיצור, דוד דוד, בקיצור, וואו וואו יואו יואו, בקיצור, שימו לב, שימו לב חברים.